תראי. בדרך כלל אני פותח עם איזה וורט ככה כדי לחמם את האווירה, אבל זו לא פעם ראשונה שאני מרגיש שאת ככה כבויה. רגע אחד, את קרה, שנייה אחרי זה, את צורף את הכל. עוד משהו? שתלך. ואת לא מקפידה על הלכה. איפה שמירת שבת? איפה בשר חלב? איזה דוגמה תתני לילדים שלנו? מה, את חושבת שאני סוג ב'? את חושבת שאין לי הצעות? בדיוק עכשיו נכנסה לי הצעה סוג א' א', בקושי יצא לשוק, ישר מהניילונים. או! עכשיו את נדלקת, אה? אם את היית כמוה, את סיר הסירים אני הייתי מקדיש לך. הידורית, פלטה קרמית חדשנית וקלה לניקוי, עם תאורת לד נדירה, ואם כל זה לא מספיק, קבלו גם כיסוי פלטה מעוצב שעמיד בחום למניעת שריפות. חכי, חכי שתכירי את החמין של אמא שלי.